הכנו לכם קליפ קצר, אז תהנו ומזל טוב. שלום סבא, רציתי להגיד יום הולדת שמח, ואני הולכת לעשות 59 גלגלונים ועוד אחד לשנה הבאה. אוקיי, אני אתחיל עכשיו. תספרו. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, הפסקה. מאיה, איך היה מילקשק? טוב! 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 הפסקה 31 סבא. אני אבא תותי ללד ראש. כתר על הראש? כן, נדידי על תסעות. יש עיקה לסבא? 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 שלום סבא, מזל טוב. אולי זה טוב שאתה 59. היום יום מאוד מיוחד. היום היה אורחים, אורי ומירי ויובל ואלה. וגם אתה יודע מה? אני הכי אוהבת אותך. הכי הרבה בעולם. וגם הצבתא. וכולם במשפחה. ומה שרציתי לתת לכם זה נשיקה. תודה לקשיבה. 44 45 46 Oh my god. 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 כל הכבוד, נשיקות לסבא. בואי תראי את וסבא. עכשיו האחד האחרון זה הולך להיות השישים, ואני עושה משהו ממש טוב.